היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז בסרטון של היום, למה אני כל הזמן מוחאת כפיים? אני צילמתי לכם סרטון שכל כך הרבה זמן לא עשיתי וממש התגעגעתי לזה. פעם הייתי מצלמת את זה מלא. מי שצופה ותיק בטח זוכר. וואי, ההשתקפות במשקפיים מחרפנת אותי. טוב, אני חייבת להפסיק עם ההסחות דעת האלה שיש לי כל שנייה. צילמתי לכם סוגים של אנשים אחרי הבידוד, הסגר, איך שלא תקראו לזה. אם אני לא טועה, הסגר נגמר? או שעוד לא. נראה לי פתחו כבר בתי ספר וקניונים. אני לא כזה בטוחה בעצמי. אם אתם יודעים, תכתבו לי בתגובות למטה, או שפשוט תבדקו באתר של משרד הבריאות, שם יש את כל החוקים וההקלות. אז אמנם עדיין לא יצאתי מהבית, משהו כמו נראה לי חודשיים. אבל חשבתי על כמה סוגים של אנשים שנראה לי זה יתאים לאחרי הבידוד. אני לא באמת... קיצר, זרמו איתי, אני כאילו ניסיתי ליצור פה סרטון. אגב, אם אתם חדשים בערוץ, אז היי, אני מיכל, ואני אוהבת לעשות סרטונים ביוטיוב. אם אתם נהנים מהתוכן שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון, זה ממש עוזר לקדם אותו. וכמו שאורן גל תמיד אומרת, תגיבו, כי זה עוזר להפיץ את הסרטון לכמה שיותר אנשים, וגם ככה אני לומדת להכיר אתכם יותר טוב ואת השמות משתמש שלכם. אז תענו לי על השאלה בתגובות, מי הבן אדם שלא פגשתם כל הזמן הזה והכי הכי תרצו לפגוש אותו? טוב, אז בלי חפירות מיותרות, אפילו שחפרתי בטירוף, בואו נתחיל בסרטון. אומייגאד, אני לא מאמינה שאני בחוץ. אומייגאד, זה שמיים באמת או בכאילו? שמיים! וואו, אני מרגישה שנולדתי מחדש. אימאלה, הלב שלי דופק, כל הגוף שלי רועד. אומייגאד, את מרגישה את זה? זאת רוח על הפנים שלי! רוח! זה לא מסכן, זה לא מעברר. זאת רוח. וואו, אימאלה! איזה עץ יפה! בחיים לא ראיתי דבר כזה יפה! זה מושלם! מה זה העץ הזה? וואו! זה הדשא הכי מדהים שראיתי! איזה ריח! יואו! אומייגאד! זה פרחים אמיתיים או שנדמה לי? זה השקרה אמיתי! זה פרח! אני יכולה להסניף את זה כל היום. רגע, מותר לי יותר מ-100 מטר מהבית? מותר לי לפגוש את חברים שלי? מותר לי ללכת לקניון? ביי! זה הזמן. פטה פטה פאם! פאם פאם פאם! פאם פאם פאם! פאם פאם פאם! פטה פטה פאם! פאם פאם פאם! פאם פאם! אני מוכנה! שני מטר! מה השעה? אל תתקרבו אליי! לא אכפת לי שאני יותר אסגר! אתה יודע מה? 4 מטר! חסר לי שיהיה עכשיו גל שני והכל יהיה באשמתך. איפה, איפה, איפה. 20 מטר. איזה יום נפלא בחוץ, איזה אוויר צח. אולי גם באוויר יש חיידקים. דחוף. אומייגאד. מעולה. אל תנשום לידי. אתה יודע מה? פשוט אל תנשום. נקודה. אומייגאד, הנה גבי. אני חייבת לשטוף ידיים, שאני לא אדבק. אומייגאד. יופי. אני חייבת כל 5 דקות לשטוף ידיים. אתה חבר?
הכי טוב שלי. מה הייתי עושה בלעדיך? אני אוהבת אותך, אהובי. וואי, אני לא רוצה שזה ייגמר אף פעם. מה זהו? זה כל ההסגר? עכשיו הודיעו בחדשות שזה נגמר? אבל זה כולה חודשיים. זה כלום. אני לא מבינה, אי אפשר להאריך את זה או משהו? מה זה שטויות האלה? זה עבר ממש מהר. נו, באמת, אין לי כוח עכשיו לצאת החוצה. מה, אז צריך ללכת לעבודה עכשיו? נו, באמת, בשביל מה? הבית ספר נפתח גם. אבל למה, נו? אוף, אני עייפה אבל. נו, אבל אני צריכה להשלים שעות שינה, אני בקושי ישנתי כל החודשיים האלה בבית. מה עצלנית? מה הקשר? זה ממש קשה כל היום לצפות בבית בנטפליקס. אני צריכה קצת הפסקה בבית כדי להקל את כל זה. אני אומרת לך, עדיין מסוכן. צריך להישאר בבית לפחות שנה. אבל זה מה זה לא פייר? עם מי אני צריכה לדבר כדי שיעריכו את זה? מתי ההסגר הזה נגמר כבר? מה זאת אומרת נגמר לפני כמה ימים? מי אמר? מתי אמר? איך אמר? אז רגע, הכל פתוח? מותר ללכת ברחוב? מותר לעשות לק ג'ל אצל שושי? רגע, ועדיין צריך לשמור את החוק הזה של ה-30 מטר? זה היה 2 מטר? רגע, כל ההסגר הזה היה מותר להיות בחצר? היה מותר 100 מטר מהבית? אני כאילו עכשיו בהלם. אבל למה לא אמרו את זה בשום מקום? אמרו את זה בחדשות. כל מה שהיה בחדשות זה רק קורונה. טוב, אני לא רואה טלוויזיה. אני צריכה להתחיל לראות חדשות, ביי. הלו. נגמר ההסגר. נו, אז נגמר ההסגר, נו ו... בואי ניפגש עכשיו. החברה היחידה שבא לי להיפגש איתה עכשיו, זאת המיטה שלי, ביי. טוב חברים, אז זה כל הסרטון. לפני שנסיים, יש לי שתי הודעות בשבילכם. אוקיי, אז ההודעה הראשונה, מיכל, לא השנייה. למי שלא יודע, יש לי עוד ערוץ, יש לי שני ערוצים. זה הערוץ הראשי, ויש לי גם עוד ערוץ שהוא ערוץ ולוגים. לשם אני מעלה מלא ולוגים כל שבוע. למי שלא יודע, קוראים לו מיכל מצוא ולוגס, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. בכל תקופת ההסגר, העליתי לשם כל כך הרבה ולוגים, אני בטוחה שזה יעביר לכם את הזמן, ואני מקווה שזה יעלה לכם חיוך. ובקרוב אני הולכת להודיע לכם הודעה מאוד מאוד ענקית בחיים האישיים שלי, וזה הולך להשפיע בטירוף על הערוץ ולוגים שלי. יהיו כל מיני ולוגים שקשורים לכל מיני דברים, אז בואו. וההודעה השנייה זה שאני הולכת לעשות פינה חדשה בערוץ הזה. החלטתי שיקראו לפינה פינת פרגן ליוטיובר. פינת פרגן ליוטיובר, או יא יא יא. ובעצם בסוף כל סרטון אני אמליץ לכם על איזשהו יוטיובר או יוטיוברית שאני ממש ממש אוהבת, ושאני חושבת שפשוט מגיע להם הרבה יותר הערכה והכרה ביוטיוב ישראל. יש כל כך הרבה יוטיוברים גדולים בארץ שלנו, אבל אני חושבת שיש כל כך הרבה קטנים ברשומים, אני מתכוונת, שפשוט יש להם תוכן מטורף ומגיע להם הרבה הרבה יותר. ואני פשוט חושבת שאתם צריכים להכיר אותם. אז הגיע הזמן שניתן גם במה לעוד יוטיוברים שמוכשרים לא פחות. אז בפינה של היום אני רוצה להמליץ לכם על היוטיוברית אופסי. זה השם שלה ביוטיוב. השם האמיתי שלה זה הילה. אז הילה היא ילדה בת 13, והיא עושה סרטונים ממש מצחיקים. שמחה רבה, שמחה רבה. לא שמחה ולא רבה. לא אגוזים ולא בכיסאי. כל שנה אותו דבר בדיוק. כל המשפחה מסביב לשולחן, הופעה של הבת דודה שלי רוקדת ג'אסט דנס. כל האוכל של הדודה שהיא גם חצי שפית על השולחן. דברים מוזרים. קורקבנים במילוי חרוסת. ללקק את האצבעות. כבד בציבוי קרפס, משהו לא מהעולם הזה. אבל באמת לא מהעולם הזה. וכולי בצד כבר נהיה לי מרור. היא צלמת מטורפת והיא עורכת הרבה יותר טוב ממני. אז היא ממש קרובה ל-2000 רשומים, ואני חושבת שבכיף אנחנו יכולים להגיע ליעד. אז אני אשים לכם קישור של הערוץ שלה בתיבת מידע למטה. תכתבו לי עוד המלצות על יוטיוברים שאתם חושבים שאני צריכה לפרגן להם. ואם הגעתם עד לפה, תגיבו פיל. פשוט אני ממש אוהבת פילים, אז כן. טוב חברים, אז מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש!